אתה בת אביחי, מרדכי היהודי. על כל תוקף לקיים את אגרת הפורים הזאת, חז"ל מבינים זאת בפשטות, מרדכי ואסתר כתבו יחד את המגילה בשושנה. מרדכי והסנהדרין. אבל הדברים אינם כה פשוטים. במקום אחד, הגמרא מספרת שמגילת אסתר נכתבה על ידי אנשי כנסת הגדולה. כנסת הגדולה הייתה הסמכות הרוחנית הדתית העליונה בתחילת תקופת בית שני. שהיו חברים בה 120 חכמים. המועצה הזאת הוקדמה בארץ ישראל אחרי נס פורים, כך שזה לא מסתדר עם מה שאמרו קודם, שהמגילה נכתבה על ידי מרדכי ואסתר. אז מי כתב את מגילת אסתר? ההסבר הפשוט ביותר לשאלה הזאת, שהמגילה נכתבה למעשה פעמיים, פעם ראשונה בידי אסתר ומרדכי, ופעם שנייה בידי חכמי הכנסת הגדולה. זמן קצר אחרי התרחשות האירועים, אסתר ומרדכי תיעדו את הסיפור וכתבו את המגילה. הם הצליחו לשרזר ולתאר את הסיפור המלא שבזמן אמת ערך כ-9 שנים להציג את ההתערבות האלוקית שסדרה את הכל. עם זאת, המגילה של מרדכי ואסתר הייתה רק תיעוד היסטורי של האירועים, אך לא הייתה בה קדושה מיוחדת כמו שאר ספרי הקודש, הכתובים של התנ"ך. למעשה הם עצמם הודו בכך שמגילת אסתר לא מופיעה אפילו פעם אחת שמו של אלוקים. מרדכי ואסתר העדיפו להשאיר את אלוקים מחוץ למגילה, זאת כדי שהפרסים לא הצמידו את שמו של אלוקים. כל המגילה באסתר, אז גם הסתירו את שמו של הקדוש ברוך הוא. נכון, והשתלו במקומו את שמות האלילים שלהם בגרסאות שהם יעשו למגילה. בהמשך אסתר המלכה עוזרת לחכמי הכנסת הגדולה וביקשה לכלול את המגילה בתוך קובץ כתבי הקודש. אז אנשי הכנסת הגדולה כתבו מחדש את המגילה בהשראה אלוקית, הם כתבו אותה מחדש וקידשו את הטקסט של המגילה.